אחרי החגים, הגיליון כבר מוכן, זה כתב העת לפולקלור יהודי, ידע עם. ראיתם פעם כתב עת כזה? ידע עם? כן. לא. לא. נתחיל בידע עם, להגיד משהו. כתב העת ידע עם, הוא כתב עת לפולקלור יהודי, של כל העדות, כולל כמובן פולקלור ביידיש. כתב העת נוסד ב-1948, על ידי אחד החוקרים של פולקלור יהודי. עכשיו שלמה מצטרף. שלום שלמה. בראשית שנות ה-70 של המאה שעברה, הגיע ניצול שואה, שרת בצהל, בחור צעיר, והעורך של ידע עם, שכבר לא היה צעיר, קרב אותו, והוא הפך לעורך ב-45, כמעט 50 השנים האחרונות, וזהו יצחק גנוז. הזכרתי אולי פעם את השם, כיום הוא בן 90 ו... קרוב ל-95. אנחנו ידידים טובים, והוא פרש מעריכת כתב העת ידע עם לפני שנה וחצי בערך. אתה יכול לחזור על השם שלו? יצחק גנוז. גנוז, אוקיי. גנוז. יליד לידה, עיירה בליטה, כן? לפני כ-95 שנים, אבא שלו שנרצח על ידי הנאצים, שמו היה גנוזוביץ'. אז הבן קיצר את זה בארץ, ושמו גנוז. מי היה המייסד של העיתון ב-48? זהו, המייסד של העיתון ב-48, אני לא אמרתי את השם בהתחלה, כי יש לי איזה נתק מוזר, אני בדרך כלל זוכר את שמו. אני אנסה להיזכר. אני מאוד שמחה שאתה שוכח, יחיאל. למה? שאני לא לבד. כל אחד מאיתנו, זה קורה לכל אחד, גם בגילים יותר צעירים. אבל אני עוד מעט אזכר, אני מקווה. ואם לא, נבקש מאדם להיכנס לגוגל, לכתוב ידע עם ולראות. עכשיו, יצחק גנוז, עסק בעריכת כתב העת ידע עם, לא לצורך פרנסה. זה היה ההובי שלו. ההובי שלו זה פולקלור יהודי. האיש זוכר, הוא גר איפה הוא גר? ברחוב אלכסנדרוני, 32, ברמת גן. כמקצוע, הוא היה רואה חשבון במשרד הביטחון. כן? כל השנים. הוא סיפר לי שדוב סדן, פרופסור דוב סדן, כשהיה צעיר, רצה לקרב אותו שיבוא ללמוד יידיש. יידיש הוא ידע, אבל הוא ראה בו פוטנציאל. וזה לא הסתייע לו בגלל שהיה צריך לפרנס אישה ו... לבנות וכו'. עכשיו, יצחק גנוז בעצמו פרסם בידע עם יותר מ-300 מאמרים על פולקלור יהודי, בעיקר, נדמה לי, על פולקלור ביידיש. למה אני מזכיר אותו היום?
מכיוון שברגע שהוא פרש מעריכת כתב העת, נוצר מבחינה היסטורית וקום. פעם אמר לי פרופסור ורסס, מהחוג לספרות עברית, שהיה מקורב למפעל מנדלה, שבו עבדתי, לפרופסור שמעוק, וגם כתב על ספרותי, שאמר לי פרופסור ורסס, ברגע שעורך מייסד או עורך שהוא מזוהה עם כתבת, פורש אחרי שנים, גורלו של כתב העת להיגמר. לא משנה המאמצים שעושים להחיות את כתב העת. הגורל של ידע עם לוט בערפל, כמו שאומרים. לוט או לוט, לא יודע מה מדויק להגיד. אבל, ברגע שהוא פרש, הייתה בעמותה של ידע עם, הייתה חבורה של אנשים שגם הם איזה דור שני או שלישי, כי אנשי העמותה המקורית היו חוקרי פולקלור רציניים, כן? אבל אתם יודעים, דור הולך ודור בא, כן? לא לנצח נשארים אותם האנשים. וכיום, מי שעוסקים בפרסום הגיליון הבא, הראשון שלא בעריכת יצחק גנוס, הם שניים. שמחה סיאני, שאת שמה אולי פעם הזכרתי, שהיא מספרת סיפורים וסופרת ממוצא תימני, שהייתה פעם תלמידה שלי בחוג ליידיש, למדה אצלי יידיש, ודוקטור נתן שיפריס, מישהו מכיר את השם? ויקי. מה? אני מכירה את ויקי שיפריס. אשתו. כן. נתן שיפריס התפרסם בזמנו כמי שהיה בחצרו של הרב, איך קראו לו, זה שחיפש את גורל הילדים התימנים שנעלמו. אני ראיתי שהוציא לאור ספר בשנה שעברה. נכון. לגבי הנושא הזה. נכון. יותר מ-800 עמודים. עכשיו, הוא היה בחצר של אותו רב. וזה משולם? משולם, בדיוק. ברגע שהליקופטרים צרו על החצר ורצו לאסור את הרב ואפילו ירו על החצר, ומכיוון שנתן שיפריס היה שם, הוא נאסר וישב בכלא נדמה לי 3 שנים. על חתרנות כאילו. כן? ובאמת לפני שנה, שנתיים, פרסם מחקר על גורל ילדי תימן, מחקר גדול מאוד. עכשיו, נתן שיפריס כתב דוקטורט שנים רבות על הפרה-היסטוריה של הציונות. זאת אומרת, על המחשבות הציונים לפני שהתנועה הציונית קמה. כל זה אני מספר לכם כרקע למה שאני עומד להגיד על ידע עם. הגיליון שיופיע עוד מעט של ידע עם, כולל שני מאמרים שלי, בנוסף לדברים אחרים שאני לא מכיר. המאמר הראשון זה מאמר שלי על גנוז, על פועלו כעורך של ידע עם, על גנוז כסופר, ומשורר, על גנוז כעורך ספרים, וכמי שקיבל הרבה פרסים על פעילותו הספרותית, יהודי חביב,
שלא שוכח לרגע את ימי ילדותו, יש לו זיכרון פנטסטי. וכשאנחנו מדברים בטלפון, כל כמה שבועות, השיחות נגמרות בזה שהוא מספר לי בדיחות ביידיש, ואני עם הלשון בחוץ מנסה לרוץ אחריו ולספר לו בדיחות שאני יודע. כן? זה אחת הבדיחות שהוא סיפר לי בזמנו. פריאר אוטר גבולט, רוצינש גבולט. דרנוך רוצי גבולט, אוטר מיש גבולט. dann noch um gewollt beide ist gekommen der Seide. כל מיני דברים שהוא זוכר מיהדותו, הוא פעם פרסם מאמר על משחקי ילדים ביידיש. Okay. יש לו ארכיון גדול, ואני מדבר איתו כבר כמה שנים, שמפעל דוב סדן מוכן לעשות לו את העבודה, רק שישלח את כתבי היד שיש לו בארכיון של שירי ילדים ופתגמים על מדינת ישראל ופתגמים בכלל ביידיש, שהוא אסף במשך שנים, ואנחנו נפרסם לו מהדורה דו-לשונית עם תרגום ליידיש. אז המאמר הראשון כתבתי עליו, וזה יופיע בהתחלת הגיליון. אבל בסוף הגיליון, יש עוד מאמר שלי, הפעם באנגלית, שנקרא ארץ ישראל, באנגלית, ארץ ישראל, מדינה וחזון מדינה, בספרות יידיש, עד הקמת המדינה. זה מאמר שאני מאוד אוהב וחושב שהוא מאמר חשוב ביותר. לא בגלל שאני כתבתי אותו, אלא בגלל הנושא. וכל כך למה? אתם אולי תסכימו איתי שיידיש וספרות יידיש והשפה נחשבים בארץ כשפה גלותית. ואני מוכיח, אני חושב שאני מוכיח. למאמר הזה יש ביוגרפיה של 6-7 עמודים של מקורות. אני מוכיח שההתעסקות עם ארץ ישראל, עם החזון של מדינה בארץ ישראל, עד להקמת המדינה, בספרות יידיש, מתחיל עוד מחיבת ציון במאה ה-19. ואפשר לצייר קו עקבי של ספרות וסופרי יידיש ועיתונות ביידיש שבה בהם הנושא של החזון להקים מדינה בארץ ישראל חי, קיים ובועט. דוגמה אחת. הלל צייטלין, האבא של אהרון צייטלין המשורר. הלל צייטלין, איש הקבלה, מי שהתחיל לתרגם את הזוהר, העיתונאי שכתב כמה מאמרים כל שבוע בעיתונות יידיש בפולין, המשורר והמנהיג בפולין, של יהדות פולין. למשל, יצחק שדה, איש הפלמ"ח, היה התלמיד שלו. אז הלל צייטלין זה, פרסם ב-1919, בעיתון דר מומנט בוורשה, רומן אוטופי, שנקרא די מדינה ישראל עם יור צייטויפט, ב-1919. הוא ניבא 8 פרקים על מדינה שתקום בארץ ישראל ושם
בשמה ישראל, שהיא תקום בשנת 2000. והוא הקדים, המדינה קמה 50 שנה בערך קודם. ואפשר לתת עשרות דוגמאות של ההתעסקות בחזון של מדינה ובחשיבות של חזרה לארץ ישראל בספרות ובעיתונות יידיש. אז המאמר הזה שלי באנגלית יחתום את הגיליון שעומד להופיע. נעבור לאויפנשוול. אויפנשוול נוסד, הז'ורנל הזה, שמופיע כבר הרבה שנים, פעמיים בשנה. זאת אומרת, זה לא איזה ירחון, 70-80 עמודים כל פעם, והוא נוסד ב-1941 בניו יורק. ואלה שיסדו אותו, היו טריטוריאליסטים יהודים, נוטים לבונד, ומאז הוא מופיע בצורה רגולרית עד היום. העורכת האחרונה שפרשה בינואר-פברואר השנה, היא דוקטור שבא צוקר, אם שמעתם את השם. שמעתם את השם? כן, בלה? שמעתי, אבל אני לא יכולה להגיד לך באיזה הקשר. כאילו, לא. התגלגל לי פה ושם. אוקיי, שלמה, שמעת את השם? לא. אוקיי. שבא צוקר, היא תוצר של החינוך ביידיש באוניברסיטה עם ארצות הברית, והיא הייתה עורכת של אויפנשוול מ-2005 עד השנה, 15 שנה. והיא הביאה את העיתון לרמה גרפית. סליחה, פרופסור, אתה הולך לאיבוד, הקול שלך הולך לאיבוד בכמה משפטים. משהו ברמקול שלך, או במיקרופון שלך, אולי רחוק מדי. נראה לי, יכול להיות שיש לך חיבור באינטרנט, שלמה, אני לא שמתי לב לדבר כזה אצלי. לא, אם אתה לא שם לב, אז היה לא אצלי. אז רק תנסה לבדוק אם החיבור שלך יושב כמו שצריך. אני מחובר באופן קווי, באופן מצוין, אני שומע הכל היטב, רק לפעמים באמצע המשפט נקטעות לי כמה מילים. כן, האם לבלה קורה אותו דבר? לא, אני שומעת. טוב, אז זה כנראה בעיה שאני לא יכול לטפל בה עכשיו, לא יודע מה לעשות. אוקיי, אז אני מוותר, אם אני במיעוט כזה, אז גמרנו. לא, אני אנסה... לדבר יותר חזק, אולי זה יעזור. עכשיו, מה גדולתו של כתב העת אויפנשוול? אני מודה ומתוודה שגם לי יש סטריאוטיפים, אני מנסה לסלק אותם לגבי כל מיני עניינים. אבל לגבי אויפנשוול, אני במשך שנים רבות ידעתי שהעיתון מופיע, אבל ידעתי שזה נוסד על ידי בונדיסטים, טריטוריאליסטים, יידישיסטים, כן? והיה לי מין רתיעה, כן? מכיוון שאני הכרתי ואני מכיר בונדיסטים, ואני יודע שחלק מהם, לא כולם, היו לי גם תלמידות שלמדו בבתי ספר של הבונד בארצות הברית, סיפרתי לכם פעם, כן? אז אצלם מילים, התרבות העברית לא קיימת, היא לא רלוונטית, התנהגתי עם סטריאוטיפ, ואז
ידעתי שמופיע אויפושוול ולא התעניינתי בכלל. עד שיום אחד, אני לא יודע איך זה קרה, או שזה הגיע אליי גיליון, או שמשום מה חיפשתי איזה מאמר שם, וגיליתי כתב עת מוקפד בצורה גרפית, עם הרבה כבוד למילה ביידיש, עם עריכה מעולה, עם יידיש תקנית, עם מערכת איפה שיש עורכת סגנון ועורכת של כתב העת, של תוכן, ומאירים מוכשרים, ובכלל משהו מסודר, והתחלתי לפרסם שם. נדמה לי שמאז, אני לא יודע, שנת 2000, כן? אין כמעט גיליון שלא פרסמתי שם. אני גם מודה שהיו לי איתם ויכוחים, איך להגיד, ויכוחים ג'נטלמניים על עניינים של לשון ביידיש. כאשר אני הייתי שולח מאמר, וזה קרה בכל המאמרים, והייתי משתמש ביידיש של הסבתא שלי, יידיש מפינסק, כן? ומשתמש באיזה מילה שבאה מהקומפוננט הסלאבי. רגע, דרך אגב, ופיים איננו? לא, לא, הוא נמצא, הוא נמצא. אני כאן, אני כאן. יופי, אז אתם כבר ארבע, יופי. משהו מהקומפוננט הסלאבי. למה נזכרתי באפרים? כי אתה חסרת לנו בשבועות האחרונים, כי אתה הרי המומחה שלנו, שלי ודאי, של רוסית ומילים מהקומפוננט הסלאבי. אז הייתי מכניס מילה כמו סלוצ'אי, או אני יודע, פריצ'ינה, ואז שבע צוקר, ביחד עם גיטל שכטר וישפנת, העורכת הסגנונית, והייתי מקבל את הוויכוחים ביניהם. הם היו שולחים לי שאלות עם ההערות שהיו כותבות. מה זה? מה? לא אומרים ככה, ופה ושם. כן. היו לי לפעמים מאבקים על מילים שאני מחשיב אותם יידיש, של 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 דורות, כן, וכל מיני עניינים כאלה, והם עשו צרות, הם התעקשו, הם היו עקשניות, אבל גם אני כנראה עקשן. איך אני יודע? פעם פרופסור דוב סדן פגש מי שהיה מפקח של משרד החינוך כשלימדתי בבית ספר יהודי בבונוס איירס, שהוא היה ידיד המשפחה. ואז הוא סיפר לי שהם נפגשו, המפקח הזה על הארצה, וסדן פגש אותו ודיברו עליי. וסדן אמר לו, זה סיפר לי אחר כך, לוינס, המפקח, סדן אמר עליך, יחיאל שיינטוך הוא עקשן גדול, זה כוחו וזו חולשתו. יפה. אז אני התעקשתי ולא ויתרתי על היידיש שלי. לא קיבלתי, חיפשתי במילונים, הבאתי הוכחות, כן? ובדרך כלל זה התקבל. אז היו גם מאבקים לשונים כאלה ביידיש. אבל ההקפדה שלהם על היידיש כפי שהם חשבו שצריכה להיות, עוררו כבוד, וזה משתקף באויפושוול. עד כדי כך, שכאשר יש מאמר באויפושוול, בתוכן כתוב המאמר של מישהו, ויש לידו כוכבית, הם כותבים, מאמר שיש לו כוכבית, אנחנו מוסיפים מילון, ומסבירים את המילים, במילים נוספות ביידיש, כדי שהקורא ירוץ.
יש להם גם מגמה, איך אומרים? דידקטית. אבל כל הכבוד. עכשיו, רויף ושבל, הם משתדלים בכל גיליון, אמרנו שכל גיליון מופיע עקרונית פעמיים בשנה, להקדיש לו לנושא עיקרי. הגיליון שהופיע עכשיו, שהופיע במרץ, אבל אליי זה הגיע בגלל הקורונה, רק היום, מוקדש להומור יהודי. ואני חשבתי, הגיליון לא ביד שלי, אלא הוא נמצא בהר הצופים, זה הגיע לאוניברסיטה, וסיפרו לי, מי שאני עובד איתה, דרך הטלפון קראה לי שם, את התוכן וכו'. אני חשבתי שאולי עכשיו שהם הסבירו בדף נפרד, שאפשר פתאום לקבל באינטרנט PDF של הגיליון הזה, חשבתי שאולי נקדיש בגישה אחת לקרוא איזה מאמר מתוך עכשיו, מי כותב בגיליון? וזה מאוד חשוב להגיד מבחינת האם אויפושבל משקף בשנים אלה את הפוטנציאל של כותבי יידיש בארץ ובעולם. ואני אומר, כן, אני חושב שאויפושבל כיום, כמו די גולדן וקייט, עם כל ההבדלים, בזמנו, משקף מה קורה היום, ומי הם היום הכותבים שעברו את הרף, שעברו את הסף של כתיבה ברמה, דרך הפילטר של מאמרים שהתקבלו, או מתקבלים באויפושבל. אני מכיר אנשים, כותבי יידיש, אני לא אגיד שמות, שברגע ששלחו מאמר לאויפושבל, קיבלו כל מיני דרישות לתיקונים, ושאלות על היידיש. ואז הם שלחו להם תשובות, ואז הם קיבלו שוב דרישות לתיקונים, ולא עמדו בזה וויתרו, והמאמרים שלהם לא הופיעו באויפושבל. זאת אומרת, יש רמה של דרישה, ללא ספק. נכון שאנשים שמתעסקים מסביב לאויפושבל, באים ממוצא שאני אקרא לו יידישיסט. אולי אפילו בודהיסטי. אבל אלה אנשים ברמה אקדמית גבוהה, ואני אומר, אני רואה לכבוד לפרסם שם. עכשיו, מי מפרסם בגיליון החדש שהופיע? אז קודם כל, המאמר הראשון הוא של דוקטור מרים טרין, שהיא בכלל ישראלית, וכולכם מכירים את השם, והיא תהיה העורכת החדשה של אויפושבל, אפילו שהיא יושבת בירושלים. בזמנו, כשדובר מי יכול לבוא במקום דוקטור שבע צוקר, וחיפשו מועמדים וכולי, אז אנשי אויפושבל אמרו, היום כשיש אינטרנט, זה לא משנה אם העורך יושב מחוץ לארצות הברית. ואכן היא התקבלה להיות העורכת החדשה, והיא גם מפרסמת מאמר שם.
אתם תמצאו בגיליון החדש את הירש דוד רוסקס, שמתואר שם כמבקר ספרות ותיק. אתם תמצאו שם אחד מחוקרי ספרות יידיש, איך אומרת בלה, שהיא שמחה שאני שוכח שמות, כן? שאתמו שכחתי כרגע, אבל שהוא השתתף בכנס על 100 שנות יידיש שארגנתי לפני 11 שנה באוניברסיטה העברית, חוקר רציני של ספרות יידיש. אתם תמצאו שם את רייזה טורנר. מכירים? כן. מי דיבר? בלה? בלה, כן. בלה. אדם, אתה מכיר? חברה טובה ויקרה שלי. יפה. אדם, אתה מכיר? כן, התכתבתי את הפעם, כן. אפרים, אתה מכיר? כן, כן, בהחלט. בהחלט. היא גם קשורה לכתב העת דרידר של טמטם. בצרפת, בפריז, בפריז, דרידר של טמטם. גם בפריז, אבל גם בכתב העת הזה, שגם בשמו שכחתי כרגע בארצות הברית, באינטרנט, ואני אגיד לכם מי זאת רייזן, ושהיא הייתה אסיסטנטית שלי במשך כשנתיים ויותר, כשהייתה בירושלים, כן? היא אומנם ילידת ארצות הברית, אבל כשגרה בירושלים, היא השתלמה בעברית וביידיש ובערבית ובפולנית. תיאבון גדול. ברוסית. וברוסית. וכישרון גדול, והיא בהחלט הגיעה לדרגה של מתרגמת מקצועית. זה אני יודע את זה מעצמי. היא תרגמה כמה דברים שכתבתי ביידיש לאנגלית בצורה מעולה, עקפתי אחרי התרגומים שלה, כן? תרגמה דברים שכתבתי מעברית לאנגלית, והיא סך הכל צריכה להיות בת 31, מקסימום 2. זאת אומרת, יש לנו, ולא רק זה, אלא שרייזה טורנר, ומותר להגיד את זה מפני ש... זה, היא קיבלה מלגה מ-NAH, ככה זה נקרא בארצות הברית, כדי לתרגם את דר טונקלר, את ההומורסקות של דר טונקלר, מיידיש לאנגלית. והיא סיפרה לי שחצי עבודה היא כבר עשתה. כן? אז יש לצפות לגדולות ונצורות. יש עוד עשרות משתתפים. למשל, דניאל גלאי, כן? כתב משהו, לא קראתי, אבל ראיתי את שמו. זאת אומרת, עוד אחד שיושב בארץ. כן? לא עשיתי סטטיסטיקה, אבל אני רק מנסה לדבר, לתאר מין מתאבן, שאויפושבל יש לו כוחות שימשיכו את הפרסום של הז'ורנל, ויש לו עורכת חדשה, ואנו נקווה לטוב. המאמר שלי שמתפרסם שם, זה על הומור ופולקלור, שזה למעשה החלק השני של מאמר שלי על דוב סדן. כמורה, כן? אבל הם לא רצו לכתוב שזה פרק שני, הם אמרו, תראה, אתה מספר שם על הומור כל כך הרבה, כמובן, ברוחו של סדן, אז נכתוב שהמאמר עוסק בהומור ופולקלור, ובתוכן, כשהם מתארים בקצרה מה המאמר שלי עושה, אז הם אומרים גם בסוף, ותמצאו שם כמה בדיחות טובות ביידיש. זהו.
אז רציתי קצת לספר על מה קורה בימים אלה שקשור ליידיש, ואולי אנחנו נקרא משם באחת הפגישות. אנחנו חוזרים למוניש. אדם, אם אתה יכול להעלות. בוודאי, רגע. שלמה, זה נקטע לך יותר מדי? כן, זה נקטע, לא, עכשיו בכלל נעלמת, אבל אין סינכרוניזציה בין תנועות השפתיים לבין הקול. כן. ואני לא יודע מה קרה, אני לא חושב שזאת בעיה של האינטרנט. יש פה איזו בעיה אחרת שאין לי שום מושג איך לפתור אותה. כן. אם אני היחיד שמתלונן על כך, אז טוב. שלמה, הצעה, תנסה לצאת מהזום ולהיכנס שוב. לפעמים זה... נכון. זה בעיה. את יודעת מה, אני כבר עושה את זה. בדיוק, תנסה. מול כולם נמצא מוניש? כן, רואים? כן. אני חוזר על הבקשה שלי, לא קיבלנו עדיין את התרגיל של הפעם שעברה. כן, אבל עכשיו שלמה יצא לצערנו, והוא שלח לי את התרגיל אחרי שהשיעור התחיל, ואחרי שאנחנו דיברנו. נהדר, בסדר, אני שמח שמישהו שלח, ובפעם הבאה אנחנו נשתדל לעבור עליו. אוקיי, עכשיו הוא חוזר. אוקיי. אז אנחנו נקווה שהפעם זה יהיה קצת יותר טוב. הבית שהפסקנו בו, אם אני זוכר, זה היה קרוב ל-58, 9 משהו. 62 קראנו. כבר 62. קראנו. אז, כן, יפה. אז אפרים, כדי לחדש ימינו כקדם, אולי תקרא את 62 רק כדי להזכיר, ואז נמשיך. אוקיי. Es schlängt sich knackt und rochen in die Beitsch, man steht mit offene Meiler. Wo steht's? כן. Es schlenkt, כן, משהו, כן, es schlenkt, משהו מתנועע כנחש, ואז מה מתנועע? Die Beitsch. זה קצת מאוחר במשפט, כן? אוקיי. זאת אומרת, הרכב מצליף בסוסים, ואלה סוסים של הפוסטה, של הדואר במאה ה-19. הבית הבא, 63, אפרת. Okay. Zu sehen dem Wunder seinen Reus, Kranke von Betten, Londin von Klois. Lerot את הנס. כן. זה גם קראנו הפעם שעברה, אז אתה יכול להמשיך. 64, אוקיי. אתה יכול להגיד את זה בבקשה, אדם? אוקיי. Kinder von Heider, Eins, in der mit in hand die tachtoinim von unter der rut a dorrit kanire ki ze be polanit be mitako ze khariza az polanit nakhon takzor al shura ve tagen nakhon az be'tzem kol ha aval bishvil ze shama tov ze kinder von heider eins in der mit in hand die tachtoinim von unter der rit az mit kharez ken ילדים מהחיידר, אחד in der mit, אחד אחרי השני כנראה הכוונה, אבל לא, מי יכול לעזור? אין in der mit? שלמה, בלה, אדם. in der mit זה משהו שהוא של ביניים, אני חושב. כן, אבל אתה מבין,
אתה, יש לך ידע פסיבי ביידיש לא קטן, אבל זה לא תרגום מדויק. זה לא בעיניי. בלה, מה זה אינדרמית? לא שמעתי? אני לא יודעת. אוקיי. משהו כמו באמצע כנראה, אבל לא יודע בדיוק. ודאי, ודאי. עכשיו אנחנו נסביר. תראו, זה הרי שירה מחורזת, ומטבע היותה שירה היא לקונית. אז צריך קצת לדמיין. אז אומר פרץ ככה, בגלל כל הרעש וכל התררם, אז יוצאים החולים מהמיטות וכו', וגם ילדים מהחדר הולכים לראות מה יש, ואין סינדרמית. אז יוצאים הילדים מן החדר, ועכשיו מתמקד, אם היינו עושים סרט, אנימציה, או סרט, אז הזום מתמקד באחד שהוא באמצע. אחד באמצע. אז נא לדמיין, כן? סרט ילדים יוצאים מהחדר, הרבה ילדים, והאובג'קטיב של המצלמה מתמקד באחד שעומד באמצע, אין סינדרמית. ומה הוא עושה? שואה הבאה. אינהנט דיטקטוינים? ביד, ביד, אני לא יודע מה זה אומר, בהגיעה יידיש תחתונים, כלומר... תחתונים, זה תחתונים. אז אותו ילד מהגן, קטן כזה. אבל למה יש לו ביד תחתונים? כן, מחזיק ביד את התחתונים. הרי מרוב בהלה, אנשים יוצאים מהמיטות, החולים והילדים רצים, הוא עוד לא הספיק ללבוש את התחתונים, לך תדע מה הוא עשה קודם. אז הנהנתי תחתונים, ביד הוא מחזיק את התחתונים, מה עוד? פון אונטר דר ריט, מתחת ל... אני לא יודע מה זה ריט, רוט. אה, עכשיו אנחנו יודעים מה הוא עשה. מי יכול לעזור? תפעילו את הדמיון של הפולקלור היהודי, מה קורה בחדר. ריט, אמרנו שזה חריזה פולנית. אז איך היה צריך להיות, אם זה היה ליטאי, המילה? רוט, רוט זה... זה מקל? לא מקל. מה זה רוט? שבט. חוסך שבטו, שונא בנו, וזה כתוב שבט. עכשיו, מה קורה, איפה יש שבט, איפה יש... לא מקל, אלא... קיצור, הרביצו לו מכות בטוסיק, על הטוסיק פטוף. ודאי, ודאי. הוא מחזיק את התחתונים ביד. ודאי, כאשר הרבה, שאני מלך מתאר את זה, כן, אינגלה, כן, נמרו בדיהי זלח, ליק זיכבק, וטרח, טרח, כן, הרבה נותן מקום. ולכן הוא מחזיק את התחתונים ביד. האם אני סיפרתי לכם, בדידי הווה עובדה. נדמה שסיפרתי, אבל השאלה אם אתם זוכרים. אני מקשקש הרבה, אז אולי לא זוכרים. מה קרה לי בחדר? הרי אני למדתי בחדר בגיל שש. לא, לא זוכרים. בקומה הרביעית. לא, קומה הרביעית זה היה משרד החינוך בסמינר למורי. זה היה פרדינשטיין. אדם, לא. אתה הופך אותי למאושרת, גם אתה לא זוכר. טוב, אז זה הלך ככה. למדתי בחדר שנה אחת. הייתי הולך, זה מעניין. אני גרתי ברחוב פאסו 783. כל 100 מטר זה היה מספר של 100, 700. הייתי הולך ברגל לבד בגיל 6. בחוצי רחובות כנראה, עד לפסו בסביבות 100. כן, איזה שבע רחובות. בא לחדר, בחדר זה היה חדר קצת מודרני, זאת אומרת, אנחנו ישבנו, הייתה כיתה, לא כמו בחדר במאה ה-19, שכל הילדים ישבו סביב לשולחן אחד, אלא הייתה כיתה, היו שולחנות, והיה רבה, באמת רבה, והוא לימד אותנו לכתוב.
היו מחברות שהשורות בתוך המחברת היו אולי של רבע סנטימטר רוחב. כאלה שורות צרות. ואנחנו, לימדו אותנו קומץ א' או, והיית צריך לכתוב 100 פעמים, עמוד שלם, קומץ א' או. בייס קומץ בו, והיית צריך לכתוב ב' עם קמץ. והיה לנו ספר לימוד שנקרא ראשיס דאס, ראשית דעת, בהוצאת קרינסקי. זו הייתה הוצאה בפולין, עם ציורים, וכל אות על עמוד בגדול, והיה שם גם לפעמים איזה משפטים, כן, פישלה, זיצתי שיפלה, כן, דברים כאלה עם ציורים. והרבה לימד אותנו תורה. חוץ מזה שהוא לימד אותנו את האלף בית, למדנו חומש. והשיטה שלומדים חומש לא השתנתה בחדר. ועל זה סיפר לנו סדן בזמנו, ואני מניח שאז זה היה אותו דבר איתי. איך אמר סדן שמלמדים בחדר? ויומר ונסות גזוקט, אדוינוי גונישט. כי לא צריך להגיד פעמיים אדוני, אז אומרים גורניש, גוניש, צו אל מוישה מוישה. כל מילה מיד מתרגמים. ככה כנראה למדנו. והרבא, כשהוא לא היה מרוצה, הרבא שלי, כן, רבינוביץ', הוא היה אומר, קומה הר ינגלה, היית קם והולך ליד הרבא, שטלה וגדיפינגר, תעמיד את האצבעות, ועם סרגל מעץ, הוא היה נותן לך מכה על שפיצי האצבעות, וילד בשש זה די כואב. כן? אז גם אני קיבלתי מכות. אחר כך פגשתי את הרבא בפתח תקווה. הוא עלה ארצה, והייתי אצל קרובים שומרי מצוות, הלכנו לבית הכנסת, ופגשתי אותו שם. הבית הבא, אפרים. Dort läuft der Scheuchet bleich wie die Wand, nicht der Keuleter Horn in der Hand. Scham, okay. Dort läuft der Scheuchet, scham auf der Scheuchet. No, Babito. Ratz. Nicht nur auf. Auf, kann man, okay. Auf, kann man, ratz. Scham, ratz, Scheuchet. בלייך ודיוונט, חיוור כמו קיר. כן, כבר קיר. רגע, מה לומדים מזה? שבמזרח אירופה, המקסימום שהיו עושים, זה סיד על הקירות, לבן. לא כמו שיש שכינה, אשתי שתפרה לי, יש לנו פה שכינה באחד הבניינים מולנו, שהתיידדה איתה, ויש לה קיר ורוד ותקרה שחורה. אוקיי, הלאה. יש לי שאלה. כן. פה כתוב בלייך, אני מכיר שזה בלייך. לא, בלייך זה אולי מישהו מוורשה אמר לך בלייך. ביידיש זה בלייך. ביידיש ליטאית, כן? וכשכותבים בלייך. בלייך זה בדיאלקט. אוקיי. יש לך קרובים מוורשה? לא, היידיש שלי מאוניברסיטה, זה כנראה הגיע אליי מהגרמנית. אוקיי. אז לא, ביידיש זה בלייך, כן. אוקיי. אנישט דר קוילטר הונד אין דר הנד. לא שחוט, אני קוראת מילולי. לא שחוט תרנגול ביד. התרנגול הלא שחוט ביד. ולמה? יש הסבר בפסקה הבאה. לא, אבל, אוקיי. לא הספיק לשחוט אותו. לא הספיק, נכון. לא הספיק, הרי כולם הולכים לראות את הפלא הזה. אז
זה לא הספיק ללבוש את התחתונים, כי נתנו לו מכות, והחולים, כן, וכו' וכו'. אוקיי, הבית הבא, אפרים. אוקיי. הוט אין מיטן דוס פייפן דר הרט, און במקום דם הון, דם חלף, אויב דר ארד. הוט אין מיטן, הוא היה באמצע. רגע, הוט אין מיטן. סליחה? הוט אין מיטן. אוקיי, הוט דר הרט, זה בכל מקרה, זה הפועל פה. הוט דר הרט, הוט. כן. תראו. הוא באמצע שמע שריקה, דוס פייפן, נכון? כן, כן. און במקום דמהון ובמקום את התרנגול, זרק על האדמה, את הסכין, חלף, סכין קצבים או משהו כזה, סכין... החלף זה סכין ששוחטים. כן. יפה. שלמה, אתה רוצה לקרוא? חלף בעברית, חלף זה בעברית. ודאי. חלף. מה זה בעברית? זה ביידיש, זה... חלף. ביידיש יש הרבה מילים, חלף, כן? פשוט חלף, כן. זה לא שם קוידש. נכון, בדיוק. שלמה? אם אתה רוצה, תקרא. אונפליט, אונפליט, אופן רבל, רבל, ארויף פי הקויל, אריין מיטן חותם, און אפנם מויל. אין, לא, לא, קודם תקרא נכון, אחרת אי אפשר. תקרא עוד פעם, לא קראת נכון. אונפליט, אופן רבל, ארויף פי הקויל, אריאן מתנחותם אין אפנם... לא אריאן, לא אריאן, אריין. זה פתח, זה לא צרי. פתח מתחת לשני יודים נהגי אריין. אוקיי, אריין. זה לא אריין. רגע, אריין. שלמה, רגע. זה שהצטרפת מאוחר, לא שמעת מה שעשינו בהתחלה. בהתחלה למדנו את האורתוגרפיה ביידיש. שני יודים עם פתח למטה, זה הדו תנועה אי. אז זה אריין. אתה קראת כאילו זה עברית, אריין. אבל אנחנו ביידיש, כשיש שני יודים עם פתח, זה אי. הצליל הוא אי. אני ממליץ שתיכנס ליוטיוב, ותראה את שני השיעורים הראשונים. שם אנחנו מדברים על האלף בית. את חטאי אני מזכיר היום. לא, זה... אני פשוט שמעתי אותם ביוטיוב, ונשתקח הדבר מליבי. אוקיי, בסדר. אריין מתמחותם עם אפנם מויל. לא כתוב אפנם. אפנם. לא. קומץ א'. קומץ א' או. אופנם, ברור, ברור. אופנם מועל. כן. עכשיו בזהירות, מכיוון שאני אדרוש מגם כל מיני תשובות. תקרא את השורה הראשונה. אונפליט אופן רבל, לא יודע מה זה. אוקיי. פליאן, אתה יודע מה זה? ביידיש? פליאן. לא, רק תגיד שאתה יודע או לא, זה לא, אתה לא חייב, זה לא בחינה, זה רק לשאול אם אתה יודע. שלמה? אני לא יודע. בסדר, אז תגיד שאתה לא יודע. עכשיו, השאלה שלי, השנייה, איפה הפועל? אני שואל אותך. מהו הפועל? רק, הפועל מגיע רק בשורה השלישית, אריין. כן, אז מה הפועל? אריין. אריין זה חצי פועל. אריין זה רק פרפיקס של הפועל. כן, לא רוצה להגיד אותך. אולי ארויף אריין. אריין פליאן? נכון, אריין פליאן זה לעוף.
הריינפליאן זהו הפועל. יאיר מצטרף אלינו באיחור, סליחה. מי מצטרף? יאיר. אוקיי, שלום יאיר. הריינפליאן, האם שלמה אתה יכול לנסות להסביר מה פירוש המילה הריינפליאן? אינפליאן זה לעוף. הריין זה פנימה. נו. ופליאן זה לעוף פנימה. לעוף פנימה, יפה מאוד. עכשיו תקרא עוד פעם את השורה הראשונה. אונפליט אויפן רבל. תרגום. ולעוף מעל רבל, אני לא יודע מה זה רבל. קודם כל, אויפן זה לא מעל, אלא כאן אנחנו נתרגם, והוא עף על רבל, זה רב קטן, על הרב. יש שם איזה רב קטן. איזה רב. והוא עף על הרב, הוא מתנגש איתו. שורה הבאה. הרויף והקויל. פליט הרויף, רגע. פליט הרויף, הפועל הוא... פליט הרויף, לא כן. הוא... אלא הרויף פליאן. הוא עף עליו, על הרב בהקטנה, והקויל. תרגום? אני לא יודע מה זה קויל. מי יכול לעזור? כדור תותח או קליה? ככדור, נכון. ככדור קליה, ככליה. אז... קויל זה גם עופרת. לא, קויל זה לא עופרת. הכדור עשוי מעופרת, אבל קויל זה לא עופרת. קויל, כלומר פחם. קויל זה פחם, לא עופרת. אבל כאן, בהקשר הזה, הכל זה קליה. אז אותו שוחט, שהוא מרוב בהלה, שכח לזרוק את התרנגול החצי שחוט, ובמקום זרק את החלף, ורץ, כדי לראות מה קורה, הוא עף על הרבל, על הרב, עוד מעט נראה מי זה הרב, והכל. כמו כדור, כי כולם רצים לראות מה קורה. שורה הבאה. הריים מתמחותם. הריים מתמחותם. הוא נכנס עם האף. נכון. עם אופנם מויל. לא כתוב אופנם. עם אופנם. נכון. עם אופנם מויל. והוא בפה פתוח. לא. הוא רץ ככדור, הוא נכנס ככדור. עם האף, אין אופן. לתוך הפה הפתוח. זהו. העצה שלי לך, שלמה, היא לא לזלזל במילים הקטנות. יש לך נטייה טבעית של אדם ששולט על שפות אחרות להבין באופן כללי, אבל ביידיש אתה עוד צריך לעבור את השלב שאתה מתעכב על כל מילה, כן? אסור לך ביידיש לנסות להבין כמו שאתה מבין בעברית או בשפות אחרות. מה לעשות? זוהי הטכניקה של הלימוד. לאנשים ששולטים על שפות אחרות שליטה גמורה, זוהי מכשלה. כשאנחנו לומדים שפות אחרות, אנחנו מעבירים את ההרגלים שלנו של שליטה, בשלב מוקדם לשפה הבאה, ואז אנחנו מכשילים את עצמנו. אוקיי. הבית הבא, שלמה. Und läuft a Teube und brecht sich die Hand. כן, אבל המילה השנייה, רגע, המילה השנייה לא קראת מה שכתוב. Und läuft. לא כתוב זה. Und läuft a Teube und brecht sich die Hand, schreit, Iden, Hecher, Iden, wo brennt? Die Hand. תראו, התיאור של פרץ ברגע שנעביר את זה, ואני עוד לא מתייאש לסרט, לאנימציה, מלא הומור. תקרא את השורה הראשונה עוד פעם. Und do läuft a Teube
וכאן רץ היונה. לא, טויבה. רש? לא, תראה, שלמה, אתה מכשיל את עצמך לחינם. אני מצטער. לא, אל תצטער, רק תלמד להיות יותר זהיר, כי אתה לא קורא עברית. יש לך ימי בשפה עברית, נכון? אבל תשמע, אני יודע שטוימן חפר זה מפריח יונים. לא, אבל פה לא כתוב טוימן, כתוב טויבה. אז אמרתי יונה ולא רבים. לא, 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 הטויב זה יונה. עכשיו, מה עושה העין הזאת? העין זה סימן לנקבה. ודו לא יפתעתוי בה, וכאן רצה, נו, איך אומרים? בלה, שכחתי מה זה טוי בה. חרשת? חרשת. וכאן רצה חרשת, כן, גם היא, גם היא שמעה משהו. היא אומנם חרשת, אבל היא רואה שכולם רצים, אז גם היא רצה. ומה היא אומרת? שורה שנייה. ומברכת זיך דיהנט. לא, לא כתוב דיהנט. דיהנט. בדיוק. ונברכת זיך דיהנט, תרגום. והיא שוברת לעצמה את היד. אתה לא מאמין שהיא שוברת את היד. באופן מילולי אתה צודק, אבל אתה מתרגם לא מה שמתכוון פרץ. מכיוון שביידיש אפשר לכתוב ברכן די הנט, אבל הכוונה איננה לשבור את היד, אלא זהו אידיום ביידיש. מי יודע מה זה ברכן די הנט? שלא במשמעות המילולית. אולי מנופפת בידיים? לא. מי נמצא שם שאפשר לאתגר? אדם? יו. לא שמעתי. ברכן זיך דיהנט? כן. אני רגע הולך לבדוק ביוסף גורי, אל תכעס. לא, תעזוב, תעזוב. אני שואל אם אתה יודע את זה באופן מיידי. זה לקחת ידיים וכאילו בעצם לקרב אותם אחת לשנייה, זה מין צורה כזאת של לעשות קנקים כאלה בידיים או משהו, לא בדיוק קנקים, אבל... אפרים, אתה בכיוון, מאיפה לך הפירוש הזה שלך? יש ברוסית ביטוי דומה. נהדר. עכשיו, התרגום המדויק בעברית נכונה, אומרים בעברית, ואני שואל אתכם, כי אל תשכחו שאני לא נולדתי פה, פוקר ידיים, יש ביטוי כזה? פוחר, פוחר. פוחר. פוחר ידיים. כן, מה זה פוחר ידיים? תתארו את התנועה הזאת. אם ראיתם פעם דבר כזה. לפקוק את האצבעות? לא. טוב, אז עכשיו אני אפתור את החידה על ידי אנקדוטה. תסלחו לי שאני אסוציאטיבי, אבל בדידי הווהוב הזה קרה איתי, אז אני יכול להמחיש את זה. יום אחד מופיעים בהר הצופים בחדר שלי שתי גברות חסודות. והן אומרות לי, אנחנו בשליחות מבית לוחמי הגטאות. בית לוחמי הגטאות על שם יצחק הצנלסון. אנחנו פונות אליך, מכיוון שיש נדבן מגרמניה, אחד שאבא שלו היה יהודי, ונרצח על ידי הגרמנים באחד המחנות. האמא לא יהודיה. והוא חושב, הוא לא יודע עברית, שהתרגום שעשו של כתבי כצנלסון מגטו ורשה, אמרו לו שזה תרגום מיושן. את התרגום עשה וולפובסקי, תרגום מעולה, אמנם לפני 70 שנה,
אבל עד היום, לדעתי, אין תרגום יותר טוב. אז אותו נדבן, מכיוון שמישהו אמר לו, כנראה מישהו שלא יודע יידיש, בבית לוחמי גטאות, שזה תרגום שנעשה לפני כל כך הרבה שנים, בטח מיושר, צריך לעשות תרגום חדש, היה מוכן לשלם על התרגום. אבל בבית לוחמי הגטאות היו זהירים, ושלחו שתי גבירות להתייעץ איתי, הביאו שני תרגומים שנעשו לפני 20 שנה, כן? והם אמרו, אתה תשפוט. אנחנו, אז כבר לא ראיתי. אז אמרתי, טוב, בואו תשבו. אחת קוראת בטקסט ביידיש, השנייה קוראת את התרגום, ואחר כך מתחלפים. זאת שקראה את התרגום קוראת עכשיו ביידיש, והשנייה קוראת את התרגום השני. ונראה. התחילו לקרוא תרגום אחד, את כמה שאני זוכר, פסלתי אותו מראש. הגענו לתרגום השני, דרך אגב, זה היה סליחה? לא, טעות, משהו שני. זה היה בעילום שם, זאת אומרת, כדי שזה יהיה אובייקטיבי, לא אמרו לי את השמות של המתרגמים. ואנחנו מגיעים למקום שקצנלסון אומר משהו כמו, הוא נכברך דיהנט, מרוב צער, פורך ידיים, הכוונה, תנועה כזאת, אוי, כן, תנועה של ייאוש ושל צער, תנועה כשהידיים מושטות קדימה בתנועה של ייאוש. ואז קצנלסון אומר את זה, והמתרגם השני אומר, ואני שובר ידיים. ברגע ששמעתי תרגום כזה, אמרתי, אני פוסל את התרגום. כי אם המתרגם לא מכיר ביטוי אידיומטי כל כך יהודי, לך תדע מה יהיה. אחר כך נודע לי מי היה המתרגם, ולמתרגם נודע שאני פסלתי אותו. עד היום אנחנו לא מדברים. אבל מה אפשר לעשות? כן. ואותו מתרגם היה צריך לעזור לדן מירון עם אורי צבי גרינברג. תרגומים מיידיש לעברית. ואותו מתרגם היה פונה אליי כל שבוע ושואל איך מתרגמים מילה כזאת ומילה כזאת. מה לעשות? אני חושב שהתרגום של וולפובסקי הוא מעולה. נכון שהוא משנות ה-50, אז שאלה שקוראים את קצנלסון בתרגום לעברית, ילמדו עברית. יידיש ייקח להם יותר זמן. ממשיכים. שלמה. ומברכת זיך דיהנט, שרייט, יידן, הכר, יידן, הוא ברנט, צועק. לא, רגע. אז מה זאת אומרת שהחרשת הזאת רצה, אונברכט? והיא פוחרת את ידיה. למה? מרוב ייאוש, אני... מה היא יודעת? הרי היא לא יודעת מה קורה. מה פירוש מרוב ייאוש? היא עוד לא יודעת מה קורה. למה יש לה כבר ייאוש? אני שואל שאלות מאתגרות, כן? אני מבין, היא רואה שכולם רצים, והיא מבינה שיש פה משהו לא טוב, ולכן היא פוחרת את ידיה. נכון, זאת אומרת, החרשת הזאת, על פי האופי שלה, עוד לפני שהיא יודעת מה קורה, כן, אישה עממית,
היא כבר מתאבלת על משהו. גם בזה יש הומור. כן, ואז היא צועקת, מה היא צועקת? יהודים גבוה יותר, חזק יותר. החר זה גבוה יותר. נכון. זאת אומרת, תעשו רעש יותר, כי אני לא שומעת. והוא ברנט, איפה בוער? כן, איך היא יודעת שבוער? היא לא שומעת. אני רואה שרצים, בדרך כלל, תראו, במזרח אירופה, הבתים בעיירות, זה חשוב לדעת, היו מעץ, והיו שריפות על ימין ועל שמאל. אם אתם זוכרים, באקדומס מנדל מויכרספורים, בהקדמת מנדל מויכרספורים שקראנו, בהתחלת הפגישות שלנו, כן, אחרי כמה פגישות התחלנו לקרוא, אז אם אני זוכר, מנדלה סופר, הרי לא רשמו, אז מה הגיל שלו, את הגיל סופרים לפני השריפה של הבתים או אחרי השריפה של הבתים. אלה היו סימנים שבהיסטוריה של יהודי העיירות שימשו כסממן כדי לחשב שנים. הבית הבא, שלמה. אויס גלוס. רגע. תנסה לרגע, אתה למדת בחדר או לא? סליחה? פעם למדת בחדר או לא? למדתי בישיבה תיכונית. טוב, אז תדמיין שאתה בכיתה א', תרד לרמה של תלמיד קטן, ותקרא בזהירות, כן. אויס גלוסט הוציך דימייסה גור פרוסט, הדויץ' איז גקומן... לא כתוב דויץ'. מה? דימייסה גור פרוסט? כתוב דויץ'. הדויץ' איז גקומן פון דנציג מתפוסט. שורה ראשונה. אויס גלוסט הוציך דימייסה גור פרוסט. גור פרוסט. תראו. אתה יודע מה, רגע, לפני התרגום, תהפוך אם אתה יכול את השורה הזאת, השירית, למשפט בפרוזה. תשנה קצת את הסדר שיהיה משפט בפרוזה. הוציך אויס גלוסט? לא, ברגע שאתה מתחיל הוט, שזה פועל עזר של זמן עבר, ככה לא מתחיל משפט בפרוזה. המשפט בפרוזה מתחיל עם הנושא. נכון. דימייסה הוציך אויס גלוסט גור פרוסט. נהדר. נהדר. עכשיו תתרגם. דימייסה הוציך אויס גלוסט גור פרוסט. הסיפור הוא בעצם נפטר באופן פשוט. נכון. המייסה לוסט זיך אויס, ביטוי אידיומטי, סיפור מסתיים, כן? מסתיים בצורה פשוטה. פרוסט, למילה פרוסט יש הרבה משמעויות. אולי, לא אמרתי לכם, אבל האבא של אשתי, כן? אבא שלי, כאשר הוא היה כועס על האימא של אשתי, כן? הוא היה ככה בהומור, אומר לה ביידיש פולנית, די פרוסטה זך די, דו פרוסטה זך דו. והפרוסט זה גם פשוט, זה גם גס רוח, זה גם נבער מדעת, כן? המילה פרוסט יש לה כמה פונקציות ביידיש. אוקיי, אז הסיפור נפטר בצורה פשוטה, שורה שנייה. הדויץ' איז גקומן פון דנציג מיט פוסט. משכיל הגיע... לא משכיל. גרמן. דויץ' זה גרמני, אבל זה גם משכיל.
אבל השאלה מה זה פה, בתוך ההקשר כאן. בינתיים אין לך שום טקסט, שום דבר בטקסט שאומר שזה מסכים. קודם כל, אומרים בגרמני, אתה צודק שזה גם מסכים, אבל אני, אם הייתי מתרגם את פרץ כאן, אף על פי שזה, הכוונה היא כנראה גם מסכים. אז קודם כל הייתי אומר... גרמני. כן. גרמני הגיע מדנציג עם הדואר, עם כרכרת הדואר. נכון. שואה הבא, או בית הבא. mit gebracht hat er gor oitzros mit geld gain rega lo oitzros zo mila ivrit aval beyidish ha igui ze oitzres oitzres okay lama rega lama תנועה גדולה במילה בעברית שנכנסת ליידיש, תנועה גדולה בסוף מילה עברית הופכת לאה. למשל, המילה בהימה, יש לנו קמץ תחת המם בעברית, נכון? איך אומרים בהימה ביידיש? בהימה. נכון. הקמץ, התנועה הגדולה הופכת לאה. או יצרות, או יצרות, אויצרוס מיט גלד, מיט גברכט הוטר גר אויצרס מיט גלד. אויצרס. הוא הביא איתו אוצרות של כסף. כן. גיין וט אמישחר, זיין וט אבלד. ילך פה מסחר, זאת אומרת, תהיה פה צמיחה כלכלית. נכון. זיין וט אבלד. יהיה פה עולם חדש, מזרח תיכון חדש. כן, משהו כזה. בסדר, עוד בית אחד. אונגוט הוט דם דום שטייטל, מיט מחיה בגלייקט. לא מחיה, מיט מיחיה. mit mich begleicht er hot sei von no no begleicht lo כתוב begleicht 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 kama judish סליחה begleicht בדיוק mich begleicht er hot sei von himmel an euter geschickt und gott hat das das Titel mit Michie begleicht Akadosh Baruch Hu zika et ha'ayara b'michia yafe glik ken glik zika yafe ken hala glik ze mazal ken osh mazal ken erhot zay von himmel והוא שלח, הוא כתוב זי. לא, לא, לא. עד שאתה לא תקרא נכון, אנחנו לא יכולים לתרגם. לא כתוב זי, כתוב זי. הרות זי פון הימל, אן אויצר גשיקט. הוא שלח להם מן השמיים אוצר. יפה. מי עוד לא קרא? אדם, אתה רוצה? Es handelt das Deutschel mit Kohlerle Tvues und zollt als in Baren und macht nicht kein... Schei? Schies. Ah, oi, sei am Ustar, Weizmer. Kein Schies. Es handelt das Deutschel. Es handelt. Socher? Nachon. סוחר הגרמני, הגרמנון, כן. עם כל מיני סוגים של תבועות, כן. מתקולר להתבועס. נכון. ונצולט אלץ אין ברן, צולט זה סופר. לא, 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 צילט זה סופר. צולט משלם. משלם. משלם, כמו בצלם, כן. צולט?
als in barn, barn זה מזומן. כן. הוא משלם את הכל במזומן, und macht nicht kein scheiß, ולא משתהל. שייס. macht kein scheiß. macht nicht kein scheiß. כן. ואף לא משתהה. זאת אומרת, הוא משלם תקין ותקילין, או איך שאומרים, מיד. הבית הבא. Als wird mit goldenen rennlich gewiegen? לא, איך כתוב ג? גימל עין? גבויגן. גבויגן, נכון. כן. Als wird mit goldenen rennlich gewiegen und jeden wird freilich und lichtig und die Augen. In die Augen, in die Augen, כן. In die Augen. אתם שמים שיש, שמים לב דלת גרש, מכיוון שהוא צריך את הריתמוס, אז הוא לא יגיד אין די אויגן, אלא אין דויגן, כן? בשביל הריתמוס, הלאה. אלס ורט מיט גולדנה רנלך גבויגן, הכל נהיה עם רנלך, יש את זה בשיר הזה של... הרנדל, מטבעות זהב. גולדן רנדל, מטבעות זהב. וגבויגן יהיה פרטיציפ של וייגן? של וייגן. וייגן. כל נשקל במטבעות זהב. הכל נשקל במטבעות זהב. אלץ ורט מיט גולדן רנדלך גבויגן. און ידן ורט פריילך און ליכטיק אין די אויגן. והכל נהיים שמחים ומואר בעיניהם. לא, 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 רגע אחד. כאן יש מכשלה קטנה. און ידן. כולם, כלומר. או כל אחד. לא כולם, לא, זה כל העניין. ידן פה זה מושא עקיף. לכל אחד. לכל אחד. ולכל אחד, כן? ולכל אחד נהיה שמח ומואר בעיניו. לכל אחד. שמחה בעיניים ואור בעיניים. איך אנחנו יכולים לדעת את זה, יחיאל, שזה מוסדה? זה מוסדה. אז בואו תעשו לי טובה. תיקחו נייר ועיפרון, ואנחנו נתרגל כמה משפטים עם מוסה ישיר ומוסה עקיף, כי זה אחד החולשות אצלכם, מכיוון ש... לא למדתם יידיש מהאימא. אז בואו ככה. נגיד שאנחנו רוצים להגיד, ותכתבו את זה משפט בעברית, כן? לכל אחד, תרשמו את זה, לכל אחד עצוב על הנשמה. זה משפט מוגה. איך הייתם מתרגמים את זה ליידיש? בלה, תנסי. טוב, עכשיו זה... אני יכולה להעתיק. תנסי, אני לא מבטיח לך שלא אכשיל אותך, כן. און יידן ורט... טרויר... טרויר... ומתיק. ומתיק. ידברת ומתיק. ומתיק אוף נשומה. אוף דר נשומה. אוף דר נשומה. טוב, נא לכתוב את זה. ידן, בלי האון. ידן, אני מכתיב. ידן ורט ומתיק. ידן ורט ומתיק. אוף דר נשמה, נשומה. ורט הוא יחיד, כן, ככה יודעים שזה... מה אתה אומר? הוורט הוא גוף שלישי יחיד, בגלל זה אנחנו יודעים שזה הדעתי. בדיוק. תשמעו, אני מתחיל לרוות נחת מכם, כי אתם משתמשים בשיטות שלי, איפה הפועל וככה, זכר יחיד. תעבדו בשיטות שלי, אולי זה יעזור.
אני סתם המצאתי אותם, אני לא מורה אמיתי, מקצועי, יותר הולך לפי אינסטינקט, כמו שאומר הגשש. אוקיי, עוד משפט. אתם זוכרים את הסיסמה של הסוציאליסטים? כל, תכתבו את זה, כל אחד, אני מקווה שאני עוד זוכר את הסיסמה הסוציאליסטית. כל אחד לפי יכולתו ולפי צרכיו. תגיד עוד פעם. כל יאיר. אחד לפי יכולתו ולפי צרכיו. אוקיי, אז תכתבו ככה. כל אחד לפי יכולתו ולכל אחד, ולכל אחד לפי צרכיו. עכשיו אני רוצה מתנדב שיתרגם את החצי הראשון. אפרים? לא, אפרים יצא. אה, הוא לא. זאת, הוא עזב, אתה אומר? כן, היה לו שיחת טלפון דחופה מהעבודה, ואני אמצא את זה. אוקיי, אוקיי. אז יאיר, תנסה. את החצי הראשון. יידן? קשה לי זאת. תמשיך. ביסט, מגלקייט? לא יודע. זויט. מישהו יכול לעזור? כל אחד לפי יכולות. יכולותיו. איך אתה אומר? ידר, אין ויר קנט. אוקיי. אנחנו מתרגמים את החצי הראשון. תכתבו. ידר, תשימו לב עם הידר, כן? ידר אינר. ידר אינר. לפי צרכיו. לויט, למד וו יוט תת. ידר אינר לויט, זיינה, זיין יוד יוט פתח, נון עין. אני חוזר, ידר אינר לויט, זיינה. קויחס? פייקייטן, אפשר קרויכס, אבל פייקייטן, יכולותיו. אפשר גם מגלכקייטן? אפשרויות זה לא כל כך יכולות. אפשר הכל, אבל אם אנחנו רוצים לדייק לגבי יכולות, אז פייק, פייק, כשאומרים על אדם אריס פייק, הוא מוכשר, כישרונותיו. ידר אינר לויט, זיינה פי קייטן, פי עם רפא, עין יוט, פיריק תחת היוט, קוף, יוד יוד, בלי פתח, יוד יוד, פי קייטן, תצנו, ידר אינר, לויט, זיינה פי קייטן, ועכשיו בעניין. איך אמרנו בעברית החצי השני, לכל אחד לפי צרכיו. ואז אומרים, ידן, כן, בהתחלה זה היה ידע, אבל עכשיו זה ידן לכל אחד, יוד עין דלת נון, ידן אינם, זה משתנה, ידן יוד עין דלת נון סופית, אינם, א', י', י', נ', ע', ו',
ידן אינם לכל אחד, לויט, למד וויוטט, לפי זיינה, זיין, יוד יוד פתח, נון עין, צרכיו. איך? נויט קייט? לא. בדר פנישן. ארדר, הוא צריך. בדר פנישן, מילה אחת. בית א' פתח, ד' עין ריש, פי רפא, עין נון. עין, סליחה, בדר פנון יוט, שין נון סופי. בדר פנישן. ידר אינר לויט זיינה פייקייטן פסיק, ידן אינם לויט זיינה בדר פנישן. אני רק קוטע סליחה ומזכיר שאנחנו הגענו לשבע וחצי. אוקיי, אז סיימנו עם דבר קצת קשה, מסובך, כן? העניין של מושא ישיר, מושא עקיף, עם המילה ידר. אנחנו עוד נפתח את זה בפעם הבאה, תזכירו לי. אני מודה לכם על הסבלנות. כמה הייתם היום עם אפרים? ארבעה? חמישה? היינו שישה בעצם, לא. פנטסטי. אז יש סיכוי להתראות ביום שני בשש. פרופסור, שאלה קטנה לי אליך. מה זה ביידיש גקנלט? הפועל הוא קנל. קנל זאת אומרת ללמוד סוגיה הרבה פעמים. אוי, זה יופי. איזה יופי. הום מירגקנלט. אני לא מצאתי את זה במילון. יש שיר לשמחת תורה, ידן מירהובן שמחס תוירה, שמחס תוירה אוף דה גנצה ולט, תוירה איז די בסטס חוירה, אזוי הוד דה רבה מתאונס גקנלט. נכון. את הגקנלט הזה לא ידעתי. לא, ככה הוא חזר ולימד אותנו שוב ושוב. תודה רבה, תודה רבה. אבל לא מצאת במילון, אגיד לך למה. כי אתה לא חיפשת את הפועל, אתה חיפשת פרטיציפ זמן עבר. במילון לא נותנים גה של זמן עבר. אני יודע, היית צריך לחפש לפי האות קוף. שיהיה שבת שלום בשבוע הבא, וניפגש ביום שני. היום יום שני. אז זה ביום רביעי. מה? יום שני. יום שני, כן. מירבלן זיך טרפן מטווח. רגע. היום יום שני. אז אנחנו ניפגש ביום רביעי. סליחה, התבלבלתי. אז בעוד יומיים. גרויסן דנק, אלמן. כן, להתראות. ואני נהנה, אני כמו אדם, אני נהנה ללמד. וזה תלוי בתלמידים לפעמים. להתראות. להתראות. זייט גזונט.